Вставай, Саш. Дани. תביא לו את המתנה שלו. מתנה? מה הבאת לי? לא הבאתי כלום. במתנה? רגע, דני. המדריך שלי לא שאין כאן. פה? אתה יודע מי אני? אתה יודע למה אני כאן? יש לי חבר, קוראים לו סשה. כשמרביצים לו, הוא קורא לי. קוריצה פמדה, צ'וגילה מודילה. פעם אחת אני מזהיר. רק פעם אחת. אני האקס פקטור. זה היה מעולה, סאש. עכשיו זה יעבוד. אתה בטוח? בטח. מסי מתחיל התקפה לימין, מעביר לנעימר, נעימר פורץ, הוא מצליח להעביר מסירה על הקו, סוארז שם, וזה ברשת! למה אתה לא עוצם עיניים? כי אני לא יכול. איפה אנסטסיה? אתה רוצה שאני אתקשר למאמה? כן. הלו. מאם. Я тут Саша. Ты можешь с ним поговорить? Чтобы он мог заснуть. Хорошо, мама? Хорошо, дай мне ему. Алло. Как дела, Сашенька? Все хорошо. Ты хорошо учишься в школе? Да. Ты играешь со своими друзьями? Да. Ты не можешь заснуть? Да. Почему? Он пришел со своей подругой. Да. Дани.
Мама רוצה לדבר איתך. Мама, что ты хочешь? Мама, что ты хочешь? למה אתה עושה לו את זה? Скажи ему спокойной ночи. Спокойной ночи, Сашенька. Спокойной ночи. Саша, אני חייב ללכת. למה? כדי שלא יתפסו אותי. ביי. ביי.